אי הכרה במעמד של פליט גורמת למבקשי המקלט להיות חסרי מעמד בישראל, דבר השולל מהם זכויות רבות, בין היתר הנגישות לשירותי בריאות. למעט שירותי חירום, המדינה לא הציבה למבקשי המקלט פתרון נאות. אך הנה השנה, הקים משרד הבריאות מרפאה שנועדה לשרת את חסרי המעמד. על כך, בכתבה הבאה. פה בת שלי אסתר בכיתה ב', פה היא בכיתה ג', פה פחות משישה חודשים פה. לאוסקר ואסתר התמזל המזל. הם בריאים ואינם זקוקים כרגע לטיפול רפואי. אך יחד עם 55,000 מבקשי המקלט החיים כיום בישראל, הם מוטרדים מאוד מהאפשרות שיזדקקו לטיפול רפואי. ישראל אמנם מעניקה הגנה קולקטיבית למבקשי המקלט מאפריקה, אך הם נשארים חסרי מעמד ולפיכך גם ללא זכויות רפואיות. הגנה קולקטיבית, אני חושב שזה מושג מעט מופרז יחסית למה שהם מקבלים. זה נכון שאומנם לא מגרשים אותם ממדינת ישראל, אבל למעשה מעבר לאי הגירוש הזה או לאשרת השהייה שיש להם פה, הם לא רשאים לעבוד, הם אינם זכאים לזכויות חברתיות, כמו בריאות, כמו רווחה. הצורך בטיפול רפואי מחד והיעדר חברות בקופת חולים מאידך, מוביל את מבקשי המקלט להימנע מקבלת טיפול במקרה הטוב, או במקרה הרע, להזדקק לטיפול חירום בבתי החולים. אנשים היו מתפללים שהמחלה תתפוס אותם רק יום שבת, אז הם יכולים לנסוע במזרח ירושלים, בבית חולים סן ג'וזף. היו מגיעים לאיכילוב, ובאיכילוב, כי אנשים לא היו להם כסף לשלם, עם הזמן הקבלת פנים של הפליטים באיכילוב לא היה משהו. אז היו חוששים להגיע לבית חולים, למישהו שיש לו בעיה. בינואר השנה חנך משרד הבריאות בפעם הראשונה מרפאה ייחודית לפליטים הפועלת בדרום תל אביב. הם נמצאים פה וכן צריך להביא להם איזשהו מענה הומניטרי ראשוני. וגם איזושהי חשיבה על כן, הלחץ שהופעל על ידי בתי החולים, של מסה די גדולה של אנשים שמגיעים, וגם פה בתי החולים נמצאים באיזשהם מצב שהם לא יודעים איך לטפל בגלל שינויי תרבות מאוד מאוד גדולים. I can bring my daughter here also. She's 9 years old. Yeah. Okay. So you receive also children? Children, yeah. שירות שאנחנו מציעים זה שירותי מיון. המיון מופעל על ידי חברת טרם. הוא מציע מענה של רפואה דחופה, מעבדת דמים שמביאה את התשובות תוך 10 דקות, צילומי רנטגן לאורך כל שעות פעילות המרפאה. שעות הצהריים מתווספים רופאים מתנדבים ממגוון רחב של תחומים. המרפאה עדיין לא יכולה להביא מענה למקרים יותר מורכבים כמו ניתוחים, ממוגרפיה, סיטי. אין לנו את האפשרויות האלה כרגע. במקרים כאלה אנחנו באמת שולחים את המטופלים לבתי חולים לעשות את זה באופן פרטי. הקמת המרפאה בעבור הפליטים היא בשורה של ממש, אך השמחה מעולה בספיקות רבות. א', תודה רבה, וב', אני חושב שבמדינת ישראל יש אנשים מאוד חכמים שיכולים למצוא פתרון יותר טוב. השאלה שצריך קודם כל להישאל, שצריכה להישאל, זה למה אנחנו מקימים מרפאה נפרדת דווקא לפליטים. ולמה לא משלבים אותם בתשתיות הקיימות, בקופות החולים הקיימות, בכל הארץ. לא היינו סבורים או חושבים שמשרד התחבורה צריך לייצר קו אוטובוס מיוחד לפליטים. יש תחבורה ציבורית, כולם משלמים, עולים על האוטובוס, משלמים ונוסעים. אותו דבר כאן, יש מערכת רפואה ציבורית, וצריך שכולם ייקחו בה, יוכלו להשתתף בה. אני רוצה להיות ריאליסט. אני לא יכול להגיד שזה לא טוב, כי אם אני אגיד שזה לא טוב ולכו לסגור את זה, אז מה יהיה? יהיה כלום. אני מעדיף שיהיה טיפה במקום שיהיה אפס. יש טיפה, תודה רבה. הקמת המרפאה היא צעד חשוב למבקשי המקלט, אך האם היא באה לפתור רק את מצוקתם? אולי בעצם
זהו גם פתרון לציבור הישראלי, שלא רוצה שזרים יסתובבו לו בין הרגליים, ובמיוחד שלא ישכבו לו על מיטת חדר המיון רגע לפני שהוא נשכב שם. יקבלו שירותי בריאות, אבל רחוק מהעין.